בטוח בדירה שלכם יש הרבה דברים חשובים. אגב, איך אומרים? הבגדים, תמונות, כסף. מי יודע מה יש בדירה? הרבה כסף מושקע בדירה. שולחנות, כיסאות, רכוש. מי היה רוצה שהדירה שלו תישרף עוד בשבת? אף אחד לא היה רוצה כזה עוגמת נפש. אז הגמרא אומרת, יביא שריפה בשבת. לפעמים אנחנו רואים מכבי אש באמצע שבת. הגמרא אומרת, מה קורה? למה השריפות נגרמות בשבס קוידש? אולי תבקשו אם אתם שוברים שבס ככה כהלכוסו, תבקשו אולי מהביטוח שיורידו לכם בכסף, כי הסיכוי ששריפה תפרוט אצלכם בשבת היא נמוכה, אם תשמרו שבס בצורה טובה. בוא נראה את הגמרא במסכת שבת, דף קי"ט, עמוד בייס. שהשיעור יהיה לעילוי נשמת סובי מוירי רבי שלוימה בן רבי יוינה אביני כתורת משקובוי. אומר את הגמרא, אומר רב יהודה, אומר רב יהודה, אומרי דרב שמואל משמי דרב. אומר, אומר רב יהודה, אומרי דרב שמואל משמי דרב, אין הדליקו מצויו. הדליקה בשבס קוידש מצויו לא במקום שיש חילול שבס. מקום שמחללים את השבת, שנאמר כמו שכתוב בירמיה הנביא, ואם לא ישמעו אליי לקדש יסיעו עם השבת, עולה בלתי סיסמס וביצעתי איש בשורי הקדוש ברוך הוא מוסר את הנבואה מדי ירמיה הנביא, ביצעתי איש בשורי ואוכלו ארמו יש ירושלים ולא יסיחבה והשריפה לא תכבה. אומרת הגמרא, מה מושג לא תכבה? מה, אם היא לא יסיחבה, מה הכוונה ולא תכבה השריפה? אומר, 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 אומר רב נחמן בר יצחוק. אומר רב נחמן בר יצחוק שהשריפה תפרוץ בשעה שאין בני אדם מצויים דרך הבויסו. אז בשביל מה לנו שיהיה לנו חס ושלום שריפות בבית? יש לנו כאן סגולה שאם נשמור שבת כהלכוסוי לא יהיה לנו שריפות בבית. נו, אז אפשר ללמוד הלכות שבת, להתחזק, לדעת את ההלכות, ואז בעזרת השם הבית יהיה שמור ושריפות לא יהיו בבית שלנו.